هناك احتجاجات سلمية تتم بشكل حضاري. نحن نندد بالأساليب يا القمع. פעיל זכויות האדם ועורך הדין המרוקני אבדה סדק אל בושטאווי לא נפל מהכיסא כשאמרו לו שגם הטלפון שלו היה נתון למעקב של תוכנת פגסוס של חברת NSO הישראלית. הדה הוא الذي تم اختراقه من طرف פגסוס. הדה היא الفتنه الحقيقيه. הדה הוא الانفصال الحقيقي. אחרי הכל, מדובר באחד מפעילי זכויות האדם המוכרים בצפון מרוקו בשנים האחרונות, שלא עשה חיים קלים לשלטונות. האירוע המשמעותי בסיפורו של עורך הדין המרוקני אל-בושטאווי, שמדבר בפעם הראשונה עם כלי תקשורת ישראלי, מתרחש אי שם באוקטובר 2016. באותה העת בעל דוכן דגים בצפון מרוקו ושמו מוחסן פיקרי נמחץ למוות אחרי שהשליך את עצמו למסעית השפעה. הוא עשה זאת במחאה על שהשלטונות החרימו לו את הדוכן וזרקו לו את הדגים. משם הדרך למחאה של תושבי אזור הריף, הפריפריה, הייתה קצרה. אנחנו לא נורידו אל-קורנישת ולא נורידו תזיין שווריע, נורידו אל-מוסטשפה. המחאה הזאת נמשכה עד 2017, ובמהלכה נעצרו מאות פעילים שהפגינו על ההדרה של אזור הריף, צפון מרוקו. היה גם מי ששילם בחייו כשכוחות הביטחון ניסו לדכא את המחאה. בתווך הזה נכנס לתמונה עורך הדין אל-בושטאווי. هناك شكاية تقدم بها وزير الداخلية شخصيا في مواجهتي وبسبب اتهامي للقوات العمومية بمقتل احد النشطاء محاولته ووصفي بالخائن الى غير ذلك لانني اخدم اجندة خارجية. מאחר שאל-בושטאווי ייצג משפטית את פעילי המחאה ואת משפחות ההרוגים, הוא הפך במהרה למטרה בעבור השלטונות. אחיינן מורקבה לסיכה ומורקבת למנזל בשקל דאים ומורקבת למקטב. מה תקנת לדייק שוקוק ענפית הג'אסוס על אל-הדי? כן, תסאול יחוסו מוקלמה, יחד המוקלמת, التي جرت بيني وبين احد ضحايا قمع الاحتجاجات في منطقه الريف بدات اشك بشكل جدي يعني بان هناك تنصت لو عبروا كما خدشيم وفبراير 2018 البوشتاوي شاجن مشبطيت على بيلي مخات الريف مצאت عצمو نيدون لمعسر של קימת שנתיים. البوشتاوي متابع لعدة تهم منها إهانة موظفين عموميين والتحريض على ارتكاب جنح وجنايات إضافة إلى المساهمة في تنظيم تظاهرة غير مصرح بها. עורך הדין המרוקני הבין את הרמז, ארז את המזוודות ועבר עם משפחתו לצרפת. שם קיבל ב-2019 מקלט מדיני והתפנה לעסוק בשאלה אם הטלפון שלו הודבק בתוכנת הריגול פגסוס. اكتشفت نهائيا بعد المقابلة مع خبراء منظمة العفو الدولية حيث تبين لهم بأنه توصلت تم اختراق هاتفي. לפי פרסום של ארגון זכויות האדם אמנסטי, באוקטובר 2017 קיבל אל-בושטאווי לנייד שלו הודעות זדוניות עם קישורים בעלי זיקה לתוכנת הריגול פגסו של חברת NSO. هناك مكالمات استعملت ضدي يعني تم تضمينها في ملفات المتابعة من أجل متابعتي. وكيف حسيت؟ هذا يشكل نوع من القلق وكذلك تكون له تأثيرات على المردود وعلى العمل ويمكن أن يهدد الإنسان. אל-בושטאווי לא לבד. לפי אמנסטי ישנם עוד פעילי זכויות אדם ועיתונאים במרוקו שהטלפון שלהם נפרץ באמצעות תוכנת פגסוס. הדף התג'סוס الذي يستعمل NSO الضغط على المنتقدين للسلطة والحقوقيين والصحفيين. אבל מתברר לפי מה שפורסם בעיתונות הבינלאומית שהשימוש שמרוקו עושה כביכול בתוכנת פגסוס לא נשאר בהכרח בגבולותיה שלה. أيكون مئات الفرنسيين ضحية تجسس من قبل دولة صديقة يعتقد أنها المغرب.
אל מול אותם פרסומים, השלטונות ברבת הכישו בתוקף שעשו שימוש בפגסוס בתוך מרוקו ומחוץ עלה, ואף פנו להפיקים המשפטיים. לא יומכנו בינה, יעני, תהמת על, יעני, דעאת קדיבה או זאיפה או מוגרידה. במענה לטענות של אמנסטי, השיבה NSO שהיא מוכרת את מוצריה לשם מאבק בפשיעה ובטרור, ואם נעשה בהם שימוש לרעה, אז ינקטו צעדים מתאימים. רובמה, יעני, להדף אנה שריקה, רובמה גייתו הו תחקיק הריב, רובמה לא תהומו המסאלת חוקוק האינסן. את הביקורת שלו עורך הדין המרוקני אל בושטאוי מפנה מן הסתם לשלטונות בארץ מולדתו. الحكومه المغربيه كان عليها ان لا توظف هذا البرنامج استعماله يعني لقمع الحقوق والحريات واستهداف الصحفيين والنشطاء هذا يعتبر جريمه. אבל הוא גם לא חוסך שבטו מהשלטונות בישראל שלא מגבילים את השימוש בטכנולוגיה הזאת למטרות הנכונות. תוסביח ישראל מסאולה אחלקיה וקנוניה ען הדי אינטיהקת סריכה לחוקוק אינסן. العلاقات الامنيه يجب ان لا تتجاوز الحدود ان يجب ان لا تسوق هذا المنتوج او هذه البرامج للدول التي لا تحترم حقوق الانسان. מגלותו בצרפת ניסה עבד סדק אל בושטאוי להעיר לנו בזרקור ולהראות עד כמה לא פשוט להיות פעיל זכויות אדם במדינות האזור, כשכל האמצעים קשרים כדי לעקוב אחריך. الدفاع عن حقوق الانسان هي مهمه شريفه ومهمه نبيله يمكن ان ندفع الثمن. قالات هناك مجموعه من الاعتقالات, هناك الاختطافات ديال الاشخاص, انه ونحمل كامل